שלום ילדים שלי, אני וכרמל, אני משחקת עם כרמל. רגע, נו כרמל, אני לא יכולה לעלות, אני צריכה שתבואי למזג אותך שתדעים מה. את למטה כאילו? כאילו הייתי למטה למזג אותי, כי אני לא למטה. די, אבססיבי, די. אני רואה אותך. פשוט נשק אותי. את מתה. את מתה? התאבדתי בשבילך. חצי. עודף אחרייך, אני לא צריכה לעשות כלום. פאק. הוא ג'ינג'י כמו כרמל. הוא לא הורג אותי, הוא פשוט דוחף אותי. אני לא יודעת איפה אני אצילו. אוקיי. מה? הלו. הלו. כאן אנשים כמוך. מה? תתקדמת כבר. הנה על האינטרנט הזה. תקפצי רגע. הנה על האינטרנט הזה. יאללה, את באה? לא. אחורה. הגעתי בואי. בגלל שהאינטרנט שלי בזבל, אז פתאום באו אנשים והם לא היו שם קודם. כרמל. כרמל. כן, פשוט. היידה. קפצתי. כן, אני נפלתי בחור. אז טובה. נו זה. הוא אוכל אותי. איפה את? הנה את סתומה. הנה הגופה שלי. אבא שלך. לא, זה סגור. איך סגור? פתוח. אני רואה אותך פה הולכת. מה? הנה את. בואי. הנה אני רואה אותך. רואה אותי? כן, למה הכל חשוך? לא חשוך, רק תצליח. בואי. רגע, לא קיבלתי את זה, זה לא עשה קצ'ינג. עכשיו בזה. קצ'ינג. אוף, קצ'ינג. לא, מה אנחנו עושות? הנה. לא, איפה את? הנה את, זה לא יעצור. יואו, איזה קטי. היא לא קמה. תפי אותי לחץ. די, למה? אחותי שלך בבית. באמת, מה אתה אומר? לא מתחוצה בסדר. היי, את נפסלת יותר ממני, חיים. את אני עושה עכשיו הכל לבד ואני לא שמה לי זה. בואו, ראשים, בואו. מי שמה עם משנחם? וכן, אין פה אפשרות. ביץ'. עכשיו אנחנו נביא את כרמל. עכשיו הם יראו בי אחד משלהם, אז הם לא יהרגו אותי. מבינה? בטח. תביא. לא רוצה, אני טובה גם, אני גם יודעת. רוצה לשבור לך אגב משהו. נו מה? רוצה משחק אחר. באמת? יאה.